שהיו פעמים מעיקה ללחץ הרגיל והצמדי שבו אנחנו חיים. אז הנה שיטה משלבת אומנויות ריקוד, לחימה וריפוי, נכון? את כל אלה ככה בשיטה אחת, זה תקווה לדבר על אחד בשיטה פנייה ורצת מאוד. אני מיד חולצת, אמרת לי להגיע לגובה אפס. הנה, שוב אנחנו רואים את האמת. מה זה האמת מיד? מיד, כמו שאמרת, שיטת ריקוד שמשלבת אומנויות ריקוד ולחימה. איפה זה בא? זה לא מארצות הברית, זה התחיל לפני 23 שנה, ובעצור האחרון תפסתי אותו בקורונה. והנה, אב למדינתנו הקטנה אף זה הגיע. למה זה פה? זה מחבר אותך עם עצמך. בראש ובראשונה זה כיף. העיקרון הבסיסי של אני זה החדווה של התנועה, ה-joy of movement. רגע, לא להזיז אותי, אני לא כיף.